אוקו זה דייג. וקרוב לי שם בירדן, קרוב אליי. הירדן, עוד מעט... מה יש אותי לשם? גם קרפיונים, גם בורי. מה? הופ. יש? רעת, רעת, רגוע. תהיה רגוע. תהיה רגוע. תהיה רגוע. הוא מושך חוט, חכה. יאללה. טוב, זה הדג שלך. בסדר, אז תהנה. לאט, לאט. אני יורד למטה. לא, הוא נראה בסדר דווקא. תביא, תביא. יוצא זה בורי. לאט, לאט. אסף מוציא לי את הדג, אני הולך להביא אותו מלמטה מהסלעים. אסף, לאט, לאט, אל תפעיל המון כוח. ספמנון? תביא, תרים את החכה למעלה ושחרר חוט. תרים. לא, אנחנו משחררים הכל, אחי. אני משחרר הכל. ועכשיו הכנסנו. יפה אחי. השיטה עם הפעמון עבדה? כן. תראה כמה זה נראה לך. לא, אולי קילו. לא, יותר. בינתיים ספמנון? צריך נשקול אותו. אין לו קילו אפילו. זה קטנצ'יק. חבר'ה, קילו וחצי, קילו 700. אבל זה לא קשר. זה לא קשר אצלכם, אבל אצלנו זה קשר. זה טוב. קילו 700. תענוג, אה? כן, וואי. שחרר אותו, שחרר אותו חזרה להם. זה דג יפה. אחלה ספמנון. קפיץ. קפיץ רגיל. לא, זה הקפיץ הרגיל. החכה שלי, כן. זה לא ריג שערה. זה השלמתי קרסים חסרות בקפיץ.